במינון אחר. עכשיו ישראלי מסר. אנשים שעושים מעשים יוצאי דופן בעבור אחרים. הערב, האיש שהחליט לפתוח את השמיים בשביל ילדים בני העדה האתיופית. הנה מיקי. ההיכרות שלו כאיש צבא לשעבר עם אתיופיה פיתחה אצלו רגישות מיוחדת לאנשים שבאו משם ורצון להביא אותם קדימה. מבחינתו, הדרך הטובה ביותר לטפח מצוינות וייחודיות היא פשוט לקרב אותם לשמיים. איזי כנען הוא ישראלי 10. לפני 55 שנה שירתתי בצה"ל ויצאתי עם משלחת להדריך בצבא האתיופי. חיינו איתם, גרנו איתם, אכלנו איתם, ויש שם אנשים טובים בצורה בלתי רגילה. מזה 17 שנה אני טס על מטוסי ספורט קלים, ולפני מספר שנים החלטתי שבעזרת הנושא הזה של טייס אפשר גם לתרום לקהילה. שמי איזי כנען, יליד ראשון לציון, בן 73, יזמתי והקמתי את קורס לימודי תעופה וטייס לנוער יוצאי אתיופיה. אהלן, מה שלומך? אספתי טייסים ממנחת ראשון לציון. החלטתי שמי שצריך לקבל את זה זו העדה של יוצאי אתיופיה. בואו חבר'ה, בואו. כי הם לא מקבלים מספיק לדעתי, ואני אתן להם משהו ייחודי. הסתובבתי בין בתי הספר על מנת לקבל את הנערים. הם לא משלמים אגורה, כל הביצוע כאן הוא ללא תשלום. עכשיו אנחנו פונים שמאלה, סטיק לאן? שמאלה. הנערים והנערות מתקבלים לקורס בזכות הישגיהם בלימודים. פרט לשיעורי התיאוריה, זוכים התלמידים גם להתנסות בסימולטורים המדמים טיסה, ואפילו מתרגילים את הדבר האמיתי בשמי הארץ לצד טייסים מנוסים. האם אתה שומע אותי? יש התרגשות, אם זה לפני העלייה למטוס, ואם זה אחרי העלייה למטוס, ואתם יכולים לראות את החיוכים על הפנים. נותנים להם תקווה להגיע לאיזשהו אופק שלאחרים לא נותנים. הם מרגישים שהחזה שלהם מורם קצת יותר מילדים רגילים שלא מקבלים את נושא התעופה. כיף נורא, רגש. מה, עשית גם משהו? לא, פחדתי. פחדת, באמת? מאוד. איך זה לראות הכל מלמעלה? מאוד יפה. כן? כן. יש לנו מבנה אווירודינמיקה של כנף. איזה מורה מעולה. הוא לא היה משקיע כל כך הרבה, אם הוא לא היה חושב שיצא מזה משהו. זה סימן שהוא באמת מאמין לנו. אני רוצה שוב. זו חוויה שהם לא היו מקבלים אותה בשום מקום. ולתת את החוויה הזאת לילדים האלה, זה גם משהו שמספק באופן אישי בלתי רגיל. ישראלי מסר.